היום אנחנו נראה את התנועה שנקראת תנועת האמובה, ואחר כך נעבור לתנועה שנקראת תנועת הדגים. בוא נתחיל מתנועת האמובה. שימי לב בבקשה, התנועה הזאת מתבצעת במהירות טבעית איטית, ככה אנחנו בדרך כלל מתרגלים את התנועה הזאת. התנועה מתבצעת אך ורק במישור אחד, הוא נקרא סגיטלי, שעובר על הציר, דרך הציר האנכי של הגוף. מקדימה לאחור, אותה התנועה כאשר היא מתבצעת מהצד. שימו לב עכשיו, אנחנו נעצור פה, שני אזורים חשובים מאוד לניתוח התנועה, אזור אחד ואזור שני, אזור הגב התחתון ואזור הצוואר. אנחנו נסמן כאן את האזורים האלה גם בעזרת החיצים. ותשימו לב בבקשה איך התנועה תתבצע במהירות איטית גם, כימור וכיור לסירוגין בתנועה גלית באזורים האלה. נמשיך במהירות רגילה. נראה את זה עכשיו. כאשר התנועה מתבצעת כאילו שאנחנו מתיישבים על הכיסא. זאת התנועה של התיישבות על הכיסא, או בכלל התיישבות, תנועה גלית, תנועה שהיא סימטרית מבחינת שמאל ימין. הנה אותה התנועה כשאנחנו רואים אותה מהצד. ופה רגע לעצור ולהסתכל איך עובדות הכתפיים. כאשר אנחנו מדברים על הגב כפי שהוא, אחרי שאיפה הכתפיים יעשו את התנועה הבאה. כאשר אנחנו מבצעים את הנשיפה, בסוף הנשיפה, הכתפיים יעשו את התנועה הבאה. נמשיך הלאה. אנחנו רואים את הגל שובר דרך כל הגוף. אנחנו רואים גם את האגן שמבצע תנועה דומה לזאת של הכתפיים. עוד הפעם, נראה את התנועה כאשר אנחנו מסתכלים מקדימה. אנחנו חוזרים על תנועת המאבה. ומהצד, הנה בבקשה, נעצר. כל הגוף עובד כיחידה אחת, בסנכרון מושלם. כאן אנחנו מסיימים את ההדגמה של תנועת המאובה, ובסרט הבא אנחנו נדגים את תנועת הדגים.